כי תצא למלחמה לא יבך. נורא לשלם ידיים. ותנו, השם אלוקיך בידיך ושבית השוויות. כי תצא למלחמה, רומזים, שבת, זה השבת, השבת שקודם ההילולה של הבן איש חי. אז אמר לזה חידוש בשמו. כי תצא למלחמה לא יבך. ותנו השם אלוקיך בידיך ושבית השוויות. הוא אומר, אין דבר שמכניע את הקליפות כמו קריאת מזמורי תהילים. ולכן הוא אומר, בזמן שיש מלחמה, או בזמן שיש צרה לעם ישראל, אז הכוח של מזמורי תהילים גדול יותר מאשר לימוד תורה. כך אומר רבי נשחי כאן בפרשה שלנו, פרשת כי תצא. אדם צריך לדעת את הכוח של מזמורי תהילים. לכן מזמורי תהילים נקראים זמירות, זמירות היו לחוקיך בבית מגוריי, כי מזמר זה מלשון לזמר העריצים, כמו מזמרה, שזה קורט, וזה קורט את, את הכוחות הרע. ורמז לזה הוא אומר, שהקדוש ברוך הוא אמר לנחש, הוא ישופך ראש, אז אם תשים לב מה האותיות שבראש של הנחש, לפני נון יש מם, לפני חט זין, לפני שין רש, זה אותיות זמר. אז הוא ישופך ראש, הקדוש ברוך הוא אמר לנחש, תדע לך שהאדם יתגבר על הנחש על ידי הראש, על ידי האותיות שלפני האותיות של הנחש. וזה הזמירות, זה הקומה של מזמורי התהילים. אז אומר רבי נשחי, כי תצא למלחמה, כשאתה יוצא למלחמה ואתה רוצה להתגבר על האויב, אתה יודע מה אתה עושה? על אויביך. תראה מה יש על האותיות של האויב שלך. מי זה האויב שלנו? זה הנחש הקדמוני. עליו, על האותיות שלו, יש את האותיות זמר. אז ממילא אם אתה תקרא את המזמורי תהילים, ותנו השם אלוקיך בידיך ושבית השוויו. לכן בתפילה, שימו לב, יש לפני התפילה 18 ואחרי תפילה 18, יש לנו מזמורי תהילים. כל מי הודו להשם קירו בשמו והללויות, זה זמירות, פסוקי דה זמרה. וגם אחרי התפילה 18, גם כן פסוקי דה זמרה, זה אשר יש בביתך ובעלי ציון, זה התפילה לדוד, השיר של יום, זה לפני ואחרי. ויאמר חכם ששון מרדכי ומשה, השם בוקר הארוך לך, בוקר הארוך לך והצפה. זה אומר, הצפה זה מלשון ציפוי. אז כשאני מתפלל לקדוש ברוך הוא את התפילה שלי, בשביל שהכוחות שם למעלה, שלא ינקו מהשפע שאני רוצה להוריד למטה, אז השם בוקר הארוך לך והצפה, אני מצפה את התפילה שלי בפסוקי דה זמרה, גם לפני וגם אחרי. רואים כמה פסוקי דה זמרה חשובים. לא לדלג על פסוקי דה זמרה, להגיד טוב, באתי מאוחר, היום אני אתחיל בהודו, היום אני אתחיל בקוש, להגיע בזמן, שבע ורבע מתחילים, אומרים שבע ורבע, עם שבע ורבע ברוך שאמר, תגיע ברבע לשבע. פסוקי דה זמרה, חבל, להתפלל, לא להפסיד את הזה, ולדעת שכל המקודש מחברו, חרב מחברו. לדעת שככל ככל שהדבר הוא קדוש יותר, הוא מקודש יותר, אז יש ניסיונות יותר. פעמים, טוב, נו, הגעתי בקדושה, הגעתי בזה, הגעתי חבל להפסיד. כל אדם צריך לתפוס את זה, כי יד רבה, זה ונתנו השם אלוקיך בידיך. זה דבר אחד. עוד פירוש אומר הבן איש חי, בהמשך הפרשה כתוב, כי תהיינה לאיש שתי נשים, האחת אהובה והאחת צנועה וילדו לו בנים, והיה הבן הבכור לשנייה. והיה ביום הנחילו את בניו את אשר יהיה לו, לא יוכל לבקר את בן האהובה על פני בן השנואה הבכור, כי את בן השנייה יכיר לתת לו פי שיניים, כי הוא ראשית עונו לא משפט הבכורה. מהו פירוש מתוק מדבש שאומר רבי איש חי. כל מצווה שאדם עושה, אז מגיע לו שכר. אבל אנחנו יודעים, שכר מצוות בעולם הזה אדם לא מקבל, אדם מקבל למעלה. אז הוא שואל, רגע, למה? אבל ידוע שהקדוש ברוך הוא הרי מקיים את כל מה שכתוב בתורה. ובתורה כתוב, ביומו תיתן שכרו. נכון? ככה אנחנו מצווים. אם אדם עשה לך מלאכה, ביומו תיתן שכרו. האריז"ל כתוב שהיה לפני תפילת מנחה, היה לוקח איזה הלוואה ממישהו, פורע חוב כדי לשלם את שכר השכיר שלו, ואחר כך היה מתפלל מנחה. לא. לא היה נותן שתשקע החמה לפני שהוא היה משלם את שכר השכיר. זאת אומרת, עשה יש לך. ביומו תיתן שכרו, לא תבוא עליו השמש. מצוות עשה מהתורה, זה בדרך אגב. מצוות צריכות כוונה. אם בא מישהו, מתקן לך איזה דבר, מתקן לך איזה משהו, משלם לו.
מצוות זה יכול כוונה, ביומות תיתן שכרו, הוא משלם לו עכשיו, ביומות תיתן שכרו. אם הוא לא רוצה לקחת, אם הוא לא לוקח, לא לוקח. אבל מצווה, אבל שכר שאתה משלם למישהו על פעולה שהוא עשה לך. אפילו קבלנות? בוודאי. כן. בקבלנות לא, בקבלנות אין, יש בל תשהה. יש בל תשע, אבל אין ביומו תיתן שכרו. ביומו תיתן שכרו זה שכיר. תיקן למכונת כניסה, אני יודע, עשה מזגן, תיקן מזגן. זה לא... זה נכון, זה לא שכיר. צודק, זה לא שכיר. טוב. אתה מעיר טוב. זה לא שכיר. שכיר, יש לך מצווה, ביומו תיתן שכרו. כן. ואתה מצווה על שכירות, קצת מזגן, שעה. מקרר, אני יודע. כן, אבל זה בקבלנות. אם זה בקבלנות... אז אין לך את המצווה הזאת, נכון? מתקין לך את המתגן לפי שעה, יש לך לי... שעה אתה בבעיה. תלוי את הלכות המשיקה. שעה בבעיה. אתה מעיר טוב. אה, זה אני למדתי את זה, מה? אני לא... למדתי את זה, תודה. אתה מעיר טוב. 64 שנה. עזוב לעניין שלנו. עכשיו, אומר רבן ישחיים, אבל הרי כתוב ביומו תיתן שכרו. אדם צריך לשלם על מי שעשה לך מלאכה ביומו. אז למה הקדוש ברוך הוא לא משלם לנו כאן ביומו תיתן שכרו? אז אומר רבן ישחי, בגלל שעל כל דבר שאדם יבקש מהקדוש ברוך הוא, אז הקדוש ברוך הוא יכול להגיד לו, מי הקדימה אני והשלם? מה ביקשתי ממך? ביקשתי ממך שתעשה לי מזוזה? מי נתן לך בית? מי נתן לך בן? אני ביקשתי ממך לעשות ברית מילה לבן שלך לפני שנתתי לך ילד? נתתי לך ילד, אמרתי לך, תעשה ברית מילה. מי הקדימה אני ואשלם? מי הקדים אותי? בוא אני אשלם לו, בבקשה. אז על כל דבר הקדוש ברוך הוא יכול להגיד לך, מי הקדימה אני ואשלם? אבל, אומר רבן ישחי, יש דבר אחד שעדיין הקדוש ברוך הוא יצטרך לשלם לך, ואין כאן את הטענה של מי הקדימה אני ואשלם. איזה דבר? יש כמה דברים שהבן ישחי מדבר בשאר הספרים שלו, הוא מביא בכמה מקומות, אבל כאן, בפרשה שלנו, תשמעו מה הוא מחשבו. הוא אומר, אדם שעשה איזו עבירה וחוזר בתשובה מהאהבה, הרי הגמרא אומרת שמי שחוזר בתשובה מהאהבה, זדונות נעשים לו כזכויות. וכמו שאמרנו כבר, הזכרנו את החתם סופר שאמר, שכל כזית חזיר שאדם אכל וחוזר בתשובה מהאהבה, יקבל על זה שכר כאילו אכל קורבן פסח. כך אומר החתם סופר. עשה תשובה מהאהבה, תשובה מהאהבה, כמובן שילמד שער התשובה בראשית חוכמה, שילמד איך לא עושים שער התשובה, תשובה מאהבה, לא סתם תשובה בגלל שהוא מפחד מהחטא, תשובה מאהבה, באמת. הקדוש ברוך הוא כל כך טוב, כל כך מטיב לנו, איך הראיתי את רצונו, איך עשיתי הפך מרצונו, והוא מתחרט ומבפנים מתבשל, עושה תשובה מאהבה, אפילו הזדונות נעשים לו כזכויות, זדונות נעשים לו כזכויות. פלא פלאות, אתם יודעים, היום סיפר לי אחד מהרבנים אצלנו בישיבה, אמר לי על איזה רב אחד, יש רב בירושלים, הרב עבדי, שנפטר לפני שבוע בערך. סלמן? לא, לא. נפטר לפני שבוע, הוא אמר לי, הוא היה ראש ישיבה מיוחד. איזה ישיבה הייתה לו? כל הבחורים שנפלו לשאול תחתיות ובר מינן, הוא היה ראש ישיבה שלהם. היה לוקח אותם, רודף אחריהם, תופס אותם, אבל הרבה הרבה מהם בנה אותם ועשה אותם אברכים. מה שכן, תראו מה, אני איזה משפט תפס אותי. הוא אמר לי, אברכים סיפרו שאחרי שהם כבר נהיו אברכים, הם התביישו לבוא אליו. למה? הם יודעים, הוא זוכר את כל השטויות שעשינו, הוא יודע את הכל, ופתאום עכשיו אני צריך אברך עם זקן, כובע וחליפה, אני מתבייש לשבת לידו, הוא יודע את מה שעשיתי. וטוב, הוא סיפר לי ככה, אז אני אמרתי לעצמי, תראה מה זה. הקדוש ברוך הוא הרי, לפניו נגלו כל תעלומות. והרבה פעמים בן אדם עושה שטויות, והקדוש ברוך הוא אף פעם לא מואס בבעל תשובה, ולהפך, כמה הקדוש ברוך הוא מחבב בעלי תשובה. כי עם כל הזדונות שהוא עשה, הכעיס את הקדוש ברוך הוא, המרה את רצונו, ואם אדם עושה תשובה מהאהבה, תראו איזה בונוס הקדוש ברוך הוא נותן לו. זדונות נעשים לו כזכויות. זה פלא פלאות, תראו איזה חסד עצום הקדוש ברוך הוא עשה בזה שהוא נותן לבן אדם את התשובה. זה לא רק שאומר, טוב, תתחרט, אני סולח. תתחרט, אני סולח, ייתן לך גם שכר על זה. נשמע כדבר הזה, יש כזה דבר, זה רק חסד עצום. ולכן אומר רבנו יונה, לא יימצא איחור בתשובה,
לא ייתכן שבן אדם יתאחר ויתעכב מלעשות תשובה, זולתי בעמי הארץ. רק אם בן אדם הוא כזה טיפש מטופש, ברח מבית משוגעים. אתה נורמלי, תראה איזה פרס, איזה מתנה נתנו לך, תחזור בתשובה, תקבל בונוס גם על השטויות שעשית. ואדם אומר לו, עזוב, אני לא רוצה. איזה... טוב, נחזור לעניין שלנו. אז אומר רבן איש חי, אבל כאן תראו איך הוא מחשבן יפה. הוא אומר, אם אדם עשה שטויות, אבל עכשיו הוא חוזר בתשובה מהאהבה, אז הזדונות נעשים לו כזכויות, וכאן הקדוש ברוך הוא ישלם לו בעולם הזה, גם בעולם הזה וגם בעולם הבא. למה? הוא אומר, כאן הקדוש ברוך הוא לא יכול להגיד לו כבר מי יקדימני ואשלם, כי הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. אז הוא אומר, זה ריבונו של העולם, אני חזרתי בתשובה. למה אתה חזרת אותי בתשובה? אני חזרתי בתשובה. כל הכוח של התשובה זה ביד האדם. נכון, נתן לו כוח, זה ודאי. אבל את הבחירה, הבחירה היא ביד האדם. והאדם עכשיו עזב את הרע ועשה את הטוב. אז זה כבר כוחו של האדם. גם אתה יכול להגיד בברית. אבל אתה לך ילד, מה, תעשה. טוב, ככה אומר רבי נשחי. הוא אומר, ועל זה אדם יקבל שכר גם בעולם הזה וגם בעולם הבא. על הדעה, על תשובה מהאהבה. לפי זה, תראו נפלא איך הוא מכניס את זה בפסוק. כי תהיינה לאיש שתי נשים, האחת אהובה והאחת צנועה. הוא אומר, האהובה והצנועה, אהובה זה יצר הטוב, הצנועה זה יצר הרע. וילדו לו בנים. תולדותיו של התולדות, הבנים, זה המעשים שלו. אז ילדו לו בנים, האהובה והצנועה. עכשיו יש לו מצוות שהוא עשה על ידי האהובה, על ידי יצר הטוב, ויש לו עבירות שהוא עשה על ידי השנואה, יצר הרע, אבל הוא חזר עליהם בתשובה. אז עכשיו זדונות נעשים לו כזכויות, ילדו לו בנים האהובה והשנואה. אומר והיה ביום הנחילו את בניו, פה עכשיו בעולם הזה, שהוא רוצה לקבל שכר, לא יוכל לבקר את בן האהובה. אדוני, על המצוות שעשית, אין, מי יקדימני והשלם, אתה לא יכול לקבל שכר פה בעולם הזה. אומר אבל את הבכור בן השנואה, כל המצוות שהם נולדו בגלל שהזדונות נעשו לו כזכויות, יכיר לתת לו פי שניים. למה? כי הוא ראשית עונו, זה הכוח שלו, כי הוא חזר בתשובה, הכל מידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. לא משפט הבכורה, כך אומר רבי נשחי. רואים מה זה כוח של התשובה, כוח עצום מאוד. סיפר לי אחי השבוע, אני סיפרתי את זה בעבר כאן, אבל זה השבוע שדיברתי איתו, אז הוא אמר לי שהוא מכיר את הנידון, מכיר את בעלת המעשה. הייתה אישה בירושלים, שנים רבות לא היו לה ילדים. לילה אחד הייתה מאוד עצובה ומדוקת מהעניין, והשם ישמור שלא נדע אף אחד מישראל שלא ידע את הניסיון הזה. זה ניסיון מר ממוות. כמו הגמרא אומרת בנדרים, ואחד מהם שחשוב כמת, מי שאין לו בנים. אז יצאה בלילה באיזה ערב אחד, יצאה, לקחה נהג מונית, טקסי, קח אותי לבית של הרב זלמן אוירבך. הגיעה לבית של הרב אוירבך, ואמרה לו, התחילה לבכות. התחילה לספר לו, כמה שנים היא נשואה, כמה שנים אין לה ילדים. הרב שמע את מה שהיא אמרה, הרב אמר לה, הקדוש ברוך הוא לא חייב לך כלום. והיא שמעה משפט כזה, שיוצא מהרב, מחטא עוד יותר. הרב נתן לה להירגע, כשהיא נרגעה, הרב אומר לה עוד פעם, הקדוש ברוך הוא לא חייב לך כלום. והשבוע, אני סיפרתי את זה פעם, אחי אמר לי שהוא מכיר את האישה הזאת, ותשמעו. הוא אומר, בפעם השלישית שהרב אמר לה, אז היא הבינה, טוב, לא צמחת לי מפה שום ישועה, אני קמה והולכת. היא קמה, באה ללכת, אז הרב קרא לה, ואז הרב אמר לה, כדי שהקדוש ברוך הוא לא חייב לך כלום. אבל אם את תעשי מה שאת לא חייבת, אז גם הקדוש ברוך הוא יעשה מה שהוא לא חייב. אז זה תפס אותה, היא אמרה, היא יצאה משם, והלכה לחנות של סופר, קנתה שקיות של ממתקים, הלכה לבית חולים, למחלקה של ילדים שהם חולים במחלה, השם ישמור, אומר, ומאז התחילה לחלק להם ממתקים, התחילה לשמח אותם, היא לא חייבת. מה אני, ארגון של מקור חולים? ארגון של משמח אחרי זה? אחרי שנה נולד לבן. אחי אמר לי, לפני שנתיים, היא שלחה להם הזמנה לבוא לחתונה של הבן הזה שנולד. תעשה אתה מה שאתה לא חייב, גם הקדוש ברוך הוא יעשה מה שהוא לא חייב. אדם חי בחשבון, מה אני חייב? רגע, אני חייב לעשות את זה? חייב. לא חייב, טוב, עזוב אותי, אני לא חייב.
אדוני, אתה תעשה חשבונות מה אתה חייב, אוי ואבוי אם הקדוש ברוך הוא יעשה חשבונות מה הוא חייב. אתה תעשה גם אם אתה לא חייב. אני יכול? תעשה. מה החשבונות האלו חייב, לא חייב? תעשה מה שאתה לא חייב, הקדוש ברוך הוא ישפיע עליך שפע גם אם הוא לא חייב. יעשה, ייתן שפע. שפע, אבל הקדוש ברוך הוא יכול לתת. דרך הטוב להטיב, עד רבה. אני מסיים בעוד איזה פירוש מתוק שכתוב שאנחנו מצווים על לא יבוא עמוני ומואבי בקהל השם. והגמרא, הפסוק אומר, על דבר אשר לא קידמו אתכם בלחם ובמים, בדרך, בצאתכם ממצרים, על דבר אשר, אז על מה התורה כועסת? על דבר אשר לא קידמו אתכם בלחם ובמים. טוב, אולי תגיד, הם היו עניים, לא היה להם כסף. לא, אדוני, ואשר שכר עליך את בלעם בן בעור. מאיפה הביא את הכסף להביא את בלעם בן בעור, מאיפה הבאת? יש לך כסף. אז למה לא נתת להם לחם ומים? טוב, זה פשט הפסוק. על רשי, במקום שמה, על דבר אשר לא קידמו אתכם. אומר רשי, על דבר אשר יעצו עליכם להחתיא אתכם בבנות מדיין. ואיפה רשי הוציא את זה מהפסוק? בפסוק כתוב, על דבר אשר לא קידמו אתכם בלחם ובמים. ורשי אומר, על דבר העצה שהם יעצו עליכם. ועל התורה לא אמרה ככה. הפירוש מתוק מדבש. הגמרא אומרת, במסכת בבא מציעא, פת שחרית, י"ג דברים נאמרו בה. 13 מעלות נאמרו בפת שחרית. היא מוציאה תולעים שבמעיים, זה טוב שבן אדם לא יצטנן. יש הרבה סגולות טובות של פת שחרית. זה טוב, אדם שירגיל את עצמו לאכול פת, לא איזה קשקוש בבוקר, יאכל פת שחרית. זה מיישב לו את הראש. אחד הדברים שהגמרא אומרת שם בפת שחרית, שמצילתו מן החטא. פת שחרית מיישבת ליבו של אדם, מונעת אותו מהחטא. ככה רש"י מפרש שם, מונעת אותו מהחטא. לפי זה יוצא, עם ישראל הגיעו, זקנים רעבים גם צמאים, נפשם בהם תתעטף, אין להם אוכל. אז הם באו למואב, רוצים לבלעם, מואב לא נתנו להם, לא קידמו אתכם בלחם ובמים. אם אין שם פת שחרית, אז אין מה שמציל אותם מהחטא. אז אם אלא, רש"י אומר, יעצו עליכם להחטיא אתכם. איך הם הצליחו להחטיא? בגלל שהם לא קידמו אתכם בלחם ובמים. זה הבעיה תליא. ברוך אדוני לעולם. יום ראשון לא לשכוח. יום ראשון בערב, בעזרת השם.